אוקיי, אז תמשיך, לחכות שהיא תשתנה, יש לך עוד הרבה זמן, שב בלספסל. אני מציע כזה דבר, קח דף, תרשום מה אתה רוצה. עכשיו, שב תחכה עד שזה יתממש. לא, אולי אני אשנה משהו, נכון? במציאות. תמשיך, אתה יכול להגיד אותם משהו, אולי אני אשנה את הרצונות שלי וזהו. השאלה שלי, אם בן אדם באמת יכול לעשות משהו. האם הוא יכול לעשות משהו באיזה היבט? האם הוא יכול לעשות משהו כדי שיבוא משיח? תשובה, כן. קודם כל תגדיר מה זה משיח. מה זה משיח עבורך? להפסיק. אוקיי. אז עכשיו אתה שואל האם אני יכול לעשות משהו כדי לגרום לעצמי להפסיק לרצות להרגיש טוב. מה עושים? שואלים את עצמך, קודם כל, למה אני רוצה להרגיש טוב? אתן לך דוגמה. תראה, כשאתה רוצה לשנות משהו, מה אתה צריך לעשות? לשאול את עצמך למה הוא ככה ולא אחרת. שלב ראשון. לדוגמה, נגיד שאתה ספר, נגיד, ונגיד מישהו רוצה, נגיד יש איזה ילד, נגיד שאמא שלו רוצה נגיד לספר אותו במספרה, תהייתי? נגיד שאתה ספר. ויש עכשיו אמא שרוצה לספר את הילד שלה במספרה אצלך, והילד מסרב. אתה רוצה שהילד לא יסרב, מה אתה צריך לעשות? מה עושים כדי שהילד לא יסרב להסתפר? מה עושים? שאלה ראשונה, איך משכנעים אותו? מה עושים שלב ראשון? שואלים, למה אתה לא רוצה להסתפר? קודם כל שאל אותו, למה אתה לא רוצה להסתפר? שאלה פשוטה. אם הילד לא רוצה להסתפר, שואלים אותו, למה אתה להסתפר? עכשיו, איך זה קשור? מאוד פשוט. נגיד שאתה מרגיש רע ואתה רוצה להרגיש טוב, ואתה רוצה להפסיק לרצות להרגיש טוב, מה אתה צריך לעשות לשאול את עצמך? למה אני רוצה להרגיש טוב? רק בוא נבין למה. הבנת? ואז, יכול להיות שתגלה לדוגמה, שאין דרך לדעת. אם תגלה שאין דרך לדעת, אז אין דרך לדעת איך לקדם את המשיח של עצמך. מצד שני, יכול להיות שתגלה שיש סיבה, ואז תגלה אולי שיש לך דרך לקדם את המשיח של עצמך. וזו תשובה לשאלה שלך, מה ייתן לך שתדע למה אתה רוצה? מה שדיברנו קודם, זוכר? קודם דיברנו על למה בן אדם רוצה את הרצונות שלו. אתה אמרת, מה זה ייתן לי לדעת למה אני רוצה? מה אכפת לי למה אני רוצה? תשובה. כי אם תדע למה אתה רוצה, אולי תוכל לקדם. למה אני רוצה דבר מוגדר? כן, לא משנה. אם תבין למה אתה רוצה משהו, אולי תוכל לשנות אותו, להיפטר ממנו, לשלוט בו. למה בכלל אני רוצה? כן. לא משנה מה בכלל. כל פעם, ככל שאתה מבין יותר טוב למה דברים קורים, ככה יש לך יותר סיכוי לשנות אותם. מה התשובה באמת, למה אני רוצה? למה אתה רוצה להרגיש טוב? אתה רוצה לדעת את האמת? את האמת באמת? זה בגלל שאתה לא רוצה לסבול. תראה, אתה מוכן לסבול? אוקיי, אתה רואה? אז מה אתה רוצה? אם לא תרצה להרגיש טוב, אז אתה תסבול. לכן, כדי לא לסבול, אתה רוצה להרגיש טוב. זהו, זאת התשובה. אז מה שאתה צריך לעשות כדי שהמשיח יבוא, פשוט לנסות לסבול פחות. אז אם לא תסבול בכלל, אז תרגיש טוב, אז... יש משיח. כן. אדם מנסה להשיג את האושר הזה, הפך לו שהוא בסוף התהליך ישיג אותו, או מחמת שהוא ימצא אותו, או מחמת שהוא יבין שהוא לא קיים. נכון. מה ההבדל בין להשיג אותו או להבדל שהוא לא קיים? יש שתי דרכים להשיג את האושר. אחד, על ידי שאתה משיג אותו איכשהו, שתיים, על ידי שאתה מפסיק לרצות אותו איכשהו. שניהם מביאים אותך בדיוק לאותו מצב. להבין שהוא לא קיים? לא דיברנו. כן, תמיד דיברנו על זה קודם. להבין שהוא לא קיים זה דבר? לא. למה? להבין שהוא לא קיים, זה עדיין יש לך בראש, אבל הייתי רוצה שהוא יהיה קיים. אם יש שאתה לא מבין מה זה אושר, עד כדי כך שאתה באמת לא מבין מה זה אושר, ואז אתה כבר לא יכול לחשוב, אני רוצה אושר. תראה, כדי לרצות אושר, אתה איתנו? כדי לרצות אושר, אתה חייב בראש שלך להיות מסוגל לחשוב שהוא קיים. אתה צריך לחשוב, יש אופציה שאני אהיה מאושר, לא ברור לי מה בדיוק, ואני רוצה אותה. אבל אם אתה תחשוב, רגע, מה זה אושר הזה? מה אני מחפש בדיוק? ואתה תגיע למסקנה שאתה כבר לא תהיה מסוגל לדמיין אושר. אז אתה כבר לא יכול לרצות משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו.
אם אתה תבדוק מה אתה רוצה, תגיד רגע, אבל מה אני רוצה, אבל איך זה יכול להיות, מה בדיוק, מה פה, מה שם, אתה בסוף, תגיד רגע, אבל זה, אין דבר כזה בכלל. אז אי אפשר לרצות את זה, אי אפשר לרצות משהו שאתה לא יכול לדמיין אותו. שאלה, ואם אני עושה את זה על, על דוגמה על אהבה, אותו דבר, על אהבה... אתה לא יכול לרצות משהו שאתה לא חושב שהוא קיים. לא, אם אני מפרק את זה, דוגמה, אהבה אני מפרק, ורע, וטוב, ואז אני כאילו... אני עושה אותם כאילו מושגים שאני לא יכול להגדיר אותם, כאילו אני יכול לראות אותו גם שהוא טוב וגם שהוא רע וגם שהוא קצבי, ואז אני לא מצליח להבין מה זה. כאילו, איפה הטוב, איפה הרע, איפה האהבה... תקשיב. אתה לא יכול להרגיש רע בלי לרצות משהו שאין לך, ואתה לא יכול לרצות משהו שאין לך בלי לחשוב שאולי הוא יכול להיות לך. זה הכל. אתה לא יכול להרגיש רע בלי לרצות משהו שאין לך, אתה לא יכול לרצות משהו שאין לך בלי לחשוב שיכול להיות שיהיה לך. אם אתה לא יכול לדמיין משהו, איך אתה יכול לרצות אותו? אני רוצה, מה אתה רוצה? לא מסוגל לדמיין את זה. אז אתה לא רוצה את זה. אז אם אתה תחשוב על מה זה אושר והוא יתפרק אצלך במוח, אז אתה לא תרצות אותו וגם אז תהיה מאושר. הבנו? מה ההבדל בין ההבנה לחוויה? אין הבדל. מה ההבדל בין... עכשיו שאלה מעניינת. נגיד שמישהו שומע את הוידאו, והוא לא שומע מה הוא שאל, הוא רק שומע את התשובה שלי. מה עדיף? לשמוע את השאלה ואת התשובה, או לשמוע רק את התשובה? אבל אתה לא יודע תשובה על מה? נגיד ששאלתי שאלה, אמרו לו כן. אבל מה הייתה השאלה? הוא שאל אם יש הבדל על משהו. אם הייתי אומר כן יש הבדל, מה יש הבדל? מה אין הבדל? הייתי עובדי שמוע בידועים, אתה יודע, יש אחד, שיהיה גם. כאילו פשוט מאוד, במקום כאילו מה אתה חושב, מה אתה זה, מה אתה תתתתת. מה האמת, מה האמת? שהשאלות האלה הן שאלות בנאליות. כאילו מה זה, מה יש הבדל? יש הבדל ואין הבדל בזה, זה לא שאלה רצינית. מה זה, מה ההבדל? מה ההבדל? נו, מה השאלה מסכימה? אבל שומעת, אז מה ההבדל בין, נגיד, הבנתי שיש בעין בן אחד, לבין אני חובד, לא. אתה חושב שיש הבדל? מה זה עושה לרצון בעצם? מה זה עושה לרצון? יש לי עדיין רצון מוגדר, מה זה עושה? כלום. מה אני צריך? אתה לא צריך את זה. לא, רציני. רציני? שאלה רציני. אני אסביר לך. הוא שואל כזה דבר. הוא אומר, אם אחרי שאני אבין את עצמי, עדיין יהיו לי רצונות מוגדרים, ברורים, אז מה עזר לי שהבנתי את עצמי? תשובה? זה לא עזר לך. לא, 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 זה לא עזר לך. אבל מה הבעיה הנוספת? הוא אומר, טוב, אז מה הפתרון? תנסה להבין את עצמך. אם אתה אומר לי שזה לא עזור, למה שאני... אל תנסה. ומה האמת? תקשיב, אתה מנסה להבין את עצמך, לא קיבל לך להבין את עצמך, אלא פשוט יש לך בעיה ואתה לא יודע איך לפתור אותה. לכן, מה זה משנה, אתה שואל אותי, ואם אני אבין את עצמי, מה זה עזור שיהיה לי רצון? נגיד שאני אגיד לך זה לא יעזור, נגיד שאני אגיד לך זה יעזור או לא עזור, מה זה משנה? אתה בבעיה בכל מקרה, אתה מנסה להבין את זה. נו, אז אני מנסה לפתור את הבעיה, למה שאני אפתור את הבעיה דרך הזאת? אל תנסה דרך אחרת. יש לך אופציה, אמרתי לך, תרשום רשייה מה אתה רוצה, תנסה להשיג את זה, זה גם אופציה. ברצינות. תראה, היה בן אדם שלקח נייר, רשם מה אני רוצה, אבל היה רשייה מאוד ארוכה. אמר, מה עכשיו, איך אני אשיג את כל זה? אמר, אולי אני אנסה למצוא את זה דרך קיצור, בוא ננסה להבין למה אני רוצה את זה, אולי אני אמצא איזה פרצה ואני יכול איכשהו לשלוט בזה. אתה אומר, עזוב, מה יעזור לי שאני אביא למה אני רוצה? בוא, עדיף כבר לך בדרך המסורתית, ניקח את הרצונות ונעבור אחד אחד עד שנשיג אותם. יש לזה הרבה חסרונות, גם כשאתה צריך להתאמץ המון, גם מה שאתה לא יודע, שאחרי בסוף הרשימה יש עוד רשימה. תבין? תציין את הרשימה הזאת, תביא לך רשימה חדשה. אז אתה אומר, אולי אני אבין מי שולח לי את הרשימות. אז שאלתי אותך, איך זה יעזור לי, המנה הזאת? אני אומר שזה לא יעזור. לא, אני ברצינות. ברצינות זה לא יעזור. למה שזה יעזור? למה שזה יעזור? אני חושב שזה לא יעזור. גם אני חושב שזה לא יעזור. אבל לא, רצינות. רצינות. יש רצון שהוא... שרגע, אני רוצה להסביר לכם משהו את המהות של הדו-שיח שלי איתו. הוא רוצה שהפוקוס יהיה לפי מה שאני אומר לו. אני מנסה להסביר לו
שאם יש לו רצון והוא לא יודע איך לפתור אותו, הפוקוס שלך צריך להיות איך אתה פותר את הבעיה שלך, לא מה אני אומר. זאת אומרת, זה לא משנה אם אני אומר שזה יעזור או לא יעזור. מה שמשנה זה שאתה לא יודע אם זה יעזור או לא, ואתה כרגע לא מבין את עצמך, ואתה מנסה להבין את עצמך כדי לדעת אם זה יעזור. וכמו שאני אגיד לך, אין עושר, אז אתה תפסיק לרצות אותו, כי אמרתי שאין. מה זה משנה? אני אתן לך דוגמה, זה כמו נגיד שאני אגיד לך, אתה מושלם איך שאתה. זה יגרום לך להרגיש שאתה מושלם איך שאתה? לא, כי אתה לא חווה את זה. לכן זה לא כל כך משנה מה אני אגיד, זה משנה שאתה צריך לחוות את זה. לא, אבל אם אני שואל אותך, אתה אומר לי, זה לא משנה. נכון, אז אני חוסך לך, אני ממליץ שאני אומר לך יותר מזה, אם אתה שומע לי, הכל מושלם איך שהוא כרגע. אתה לא צריך לעשות כלום. אם הכל מושלם כרגע, זה לא טוב. אוקיי. השלמות לי לא טובה. אתה צודק. אז מה? אין לזה פתרון. אין לזה פתרון? אין לזה. למה שאני אמשיך לחפש? אל תחפש. למה אתה מחפש? כי אתה חושב שיש פתרון או כי אתה רעב? כן, אני חושב שיש פתרון. אוקיי. השתכנעת שם פתרון? אתה חושב, אתה מחפש כי אתה רעב וכי אתה חושב שאולי יש פתרון. עכשיו אם נגיד, אני אגיד לך אין פתרון, אבל עדיין יש לך בראש ואולי הוא טועה ויש פתרון, בוא נגיד שאלוהים יבוא ואגיד לך אין אף פתרון. אם אתה אומר לי אין אוכל, מה אני אוכל? אז מה, אם אני לא רואה את האוכל, אז אני אפסיק לחפש אותו. באמת? כן. זה באמת האמת? טוב, אז חיפשתי... יש משפט ברבי נחמן שאומר כזה דבר. אז בכלל המשפט הזה אומר, מסופר על הבן מלך ועל הבת של המלך האחר, היה מלך וקיסר או משהו כזה, שהם רצו להתחתן, היה איזה סיפור מסוים, באחד הסיפורים, לא זוכר בדיוק את הסיפור, אבל היה בן ובת שרצו להתחתן, ועל האבא של הבחורה לא הסכים, או המלך, והמלך לא מסכים שהם יתחתנו. ואז הבן, הבחור, אמר לה, לנסיכה, אמר לה, אבל אבא שלך לא מסכים שנתחתן. אנחנו חיים בממלכה שלו, והוא לא מוכן שנתחתן. אז מה אמרה לו? מה לעשות? בסתר. אה? לא, איך הם יחיו בסתר? לברוח. אי אפשר לברוח, הוא שולט בכל הכדור. מה לעשות? מה אמרה לו? אף על פי. נכון, אף על פי כן. אף על פי כן. בן מלך, או הבן קיסר, או מי שזה לא יש שם, שאל אותה, אמר לה, תגידי לי, אבל אביך אינו מסכים. אמרה לו, אף על פי כן. אז מה אם הוא לא מסכים, אף על פי כן? מה אני בא לומר? נגיד שיבוא אליך אלוהים ואגיד לך, תקשיב, אני חשבתי, הייתי מוטרד מהסיפור שלך, ואני רוצה לגלות לך בסוד, משהו שלא גיליתי לאף אחד, אתה אומר לו, כן, כן, מה, תגלה לי? איך אני רוצה לגלות לך שהאושר לא קיים, אתה יכול להפסיק לחפש אותו. זה יגרום לך להפסיק לחפש את האושר, אז בשבוע הראשון אתה תגיד, וואו, אתם יודעים, הגעתי להערה, אלוהים התגלה אליי, הבנתי שאין אושר, לא צריך לחפש אותו. אתה כאילו תהיה הכי בהיי, ואחרי שבוע תגיד, ואחרי זה בא להגיד, כן, אבל איך זה עזר לי? אבל עכשיו, ואיך זה עזר לי? כי אתה לא בטוח שמה שאלוהים אמר לך זה נכון. אז אוקיי, אז הנה אני מגלה לך, אני לא אלוהים, אני מחליף או משהו כזה, אני מגלה לך שאין אושר. תפסיק לחפש אותו. כי בלכלס, כל האנשים חושבים שאין אושר. והנה אתה מחפש אותו עדיין. אוקיי, אז... משלימים... זה מה שהוא חושב. אוקיי, אז למה אתה לא משלים את זה עד עכשיו? לא, בשכל של העמודה עצמה. למה אתה לא משלים? נכון, אבל מה הבעיה? אתה אומר, בשכל אני יכול, אפשר להוכיח שתמיד יהיה חיסרון. אבל אתה לא יכול להוכיח בשכל שהשכל צודק. אתה אומר, אולי שזה משהו שאין חיסרון, ולמרות שהשכל אומר שתמיד יש, אולי שזה פרצה. טוב, אבל... למשל, למה הדבר דומה? למה זה דומה? למה שדיברתי איתו בהתחלה, שהוא אמר, אי אפשר לדעת. ואז אמרתי לו, איך אתה יכול לדעת שאי אפשר לדעת? ואותו דבר גם פה, אי אפשר להשיג אושר. איך אתה יכול לדעת שמה שאתה יודע שאי אפשר להשיג אושר זה מחויב? אולי יש אפשרות. כי אם הוא באמת היה יכול להוכיח לעצמו שאי אפשר לדעת, הוא מפסיק לחפש. הספק זה הבעיה. נכון, הבעיה זה הספק. ולכן, אם אתה חושב שאם אני אגיד לך אם זה עוזר או לא עוזר, זה יספק אותך, זה לא עוזר. אתה צריך לשאול שאלה ארוכה. אתה אומר, אני רוצה להבין איך זה עוזר, איך זה לא עוזר, ולמה זה ככה ולמה זה ככה, ואז אני אגיד לך שאין לנו זמן אחרי לדבר על זה, אבל בעיקרון שאלה צריכה להיות ארוכה. ואתה צריך להיות בטוח ב-100% במשהו, או להיות בטוח שיש, ואז זה אומר גם איך משיגים אותו, כי להגיד אני בטוח שיש עושר, ואני לא יודע איך משיגים אותו, זה עוד פעם ספק.
צריך להיות או אני בטוח שאין, ואז אין מה לחפש, או אני בטוח שיש, ואז השאלה אם אתה גם בדרך להשיג אותו. ואם לא, אתה עוד פעם בספק, ואם כן, אז אתה משיג אותו, ואם לא, אז אתה אומר אין אפשרות כזאת. לא, בסדר, כן, אני יכול להיות בטוח. ריכוז. אם אתה בטוח שאין אושר, אתה לא מחפש אותו. אם אתה בטוח שיש אושר ואתה לא יכול להשיג אותו, אתה לא מחפש אותו. אם אתה בטוח שיש אושר ואתה יכול להשיג אותו, אז אתה משיג אותו. ואם אתה לא בטוח אם יש אושר או לא, או אתה לא בטוח אם אתה יכול להשיג אותו או לא, אז אתה... סובל. נכון. מתמלא תקווה שתהיה מאושר וסובל מכך. אם אתה רוצה לגרום למישהו לסבול, מה אתה צריך לתת לו? תקווה. נכון. נכון, נכון, נכון. אתה רוצה לגרום למישהו לסבול, אתה לא תקווה. התקווה זה הוודאות שהוא לא התייאש. זה כמו היהודי, עם המשיח. יאוש ותקווה, בדיוק. עם המשיח, יאווו, כמו שהוא אמר. אם אומרים, עזוב, לא יבוא המשיח. אוקיי, יאללה, בוא נחיה נורמלי וזהו. לא, אבל הוא יבוא מחר. מחר הוא יבוא, מחר, היום, היום בצהריים הוא בא. וכך עושים כל שנה מחדש. השנה תהיה שנת ניסים זה, תהיה שנת ככה, תהיה שנת ככה. השנה הבאה בירושלים. בשנה הבאה. 2000 שנה סבלו עד ש... תראו מה קרה, הגיעו לפה. ככה, פעם משנה. לא סותר, דעתי. ברור שזה לא סותר. הרעיהדות זה רק ביטוי למשהו כללי אנושי. מחר אני אהיה מאושר, מחר אני אהיה מאושר. זה אותו דבר, זה רק צורת ביטוי של המחר אני אהיה מאושר. אני רק משיג את זה ואני מאושר. זה אותו דבר, זה לא שונה אם אני רק משיג את זה. אם אני רק משיג את זה, אני אהיה מאושר, ורק יבוא המשיח יהיה לי טוב. כשאני אמות, אני אהיה מאושר. אך אגב, הייאוש כאילו מחזיר אותך למשחק, שאחרי שאתה מתייאש, אתה אומר, אולי עכשיו בזכות זה שהתייאשתי, אז עכשיו שוויתרתי, אז יגיע. בגלל השאלה. בקטע כזה. נכון. מחזיר אותך למשחק. יש משפט מעניין ביהדות. אתה איתנו? כן. תביא את הציטוט. מה זה ימים שאין לי בהם חפץ? מה זה אומר? זכות ולא חובה. נכון, יש ביהדות משפט שאומר כזה דבר, שיבואו ימים, יש פסוק בתנ"ך שאומר, יבואו ימים שתגיד שאין לי בהם חפץ, אני לא רוצה אותם. ואז שאלו חכמים, איזה ימים אין בהם חפץ? אז אמרו, אתה יודע איזה ימים אין לך חפץ בהם, אתה לא רוצה אותם? זה ימות המשיח. למה? כי בימות המשיח אין חובה ואין זכות. כאילו אין טוב ורע. משהו כזה. הם לא התכוונו לזה עד הסוף, משהו מעין זה. אז השאלה נשאלת, אם אין לי בהם חפץ... למה אתה ממש לא התכוון? אני אסביר לך, כי אני עכשיו ניסיתי להגן עליהם, כי אם הם התכוונו, זה עוד יותר גרוע. אסביר לך למה, כי אם אין לי בהם חפץ, אז למה לחכות להם? אבל אתה מחכה למשיח ואתה אומר, טוב, תראה, אתה אומר, כשעבר המשיח, אני אגיע לימים שאין לי בהם חפץ, כן, בהם חובה וזכות, אבל אני מחכה להם, אבל אמרת שאין לי בהם חפץ. למה הדבר דומה? לשאלה הידועה של אנשים, אם אני ארצה את כל מה שקורה, אז מה אני אעשה עם עצמי? איך אני אדע להחליט? זה אותה, כאילו, השאלה הזאת כבר נשאלה פעם, כאילו, כבר פעם חשבו על הדבר הזה. אבל עכשיו יש לי תשובה לזה, שאין תשובה. אין לי חפץ לרצות הכל, כי אם אני ארצה הכל, אז הכל יהיה לי אותו דבר, ואז ישעמם לי. זה בדיוק מה שחכמים אמרו. ימים שאין בהם חפץ, כן, בהם חובה וזכות. אז אם היינו שואלים את חכמים, אז למה בכל זאת אתם מחכים למשיח, אז מה הם היו אומרים? תראה, אין חובה וזכות בהיבט מסוים, אבל בהיבטים אחרים יש יותר טוב מרע. ולכן אמרתי שהם לא התכוונו לזה עד הסוף. כי אחרת, אם הם מתכוונים, אולי הם גם לחכות לזה. אבל אני לא הבנתי שאולי הם התכוונו לרע. ואז במילה, זה נהיה עוד פעם גרוע. כי אז אתה אומר, כן, אז אם בסופו של דבר עדיין יש טוב ורע, אז עדיין למה לחכות לזה? הם אומרים כזה דבר, בסוף אין טוב ורע, ולכן אין טעם לחכות לזה. אז אתה אומר, לא, אז למה אתה מחכה לזה? עכשיו, אז למה אתה מחכה לזה? אם אתה מניח שאין טוב ורע, זה לא טוב לך, אז למה אתה מחכה לזה? אתה יודע, אבל שלא התכוונו לרצות. שנייה, הם אמרו, אין טוב ורע, ולכן אין בזה חפץ. בסדר? משהו כזה, בערך. עכשיו אתה אומר כזה דבר, אם מחויב לך שאין טוב ורע, אתה לא רוצה את זה, אז למה אתה ממשיך לחכות למשיח? הרי אין טוב ורע, זה יהרוס לך הכל. הם לא אמרו, תקלל בזה, כאילו. מה? הם אמרו, מאחר, ובימות המשיח לא יהיה לך אפשרות לקלל, אם אתה רוצה, אז עכשיו, כאילו... עכשיו תעשה מצוות. נכון, אבל כשעבר משיח, אבל איזה ימים אין בהם חפץ? אתה לא תזכה לראות המשיח. באיזה ימים אין חפץ? באיזה ימים אין חפץ? זה הפסוק, אבל... באיזה ימים אין חפץ? למות משיח. יפה, אז למה אתה ממשיך לרצות את הימים אין חפץ? כי אין מלחומה בזכות. אז מה החכם רגיל להגיד לך? אני אגיד לך, תקשיב. מהיבט מסוים אין חובה וזכות, אבל עדיין יש דברים טובים שאין לנו אותם היום.
וזאת תהיה התשובה הרגילה. אני חושב שהתשובה שהכל יהיה טוב. אגב זה מקבל, מנהבה ירובה. אז למה אתה אומר שאין חובה בזכות? יש הרבה זכות. אז למה אתה קורא להם אין חפץ? הכוונה אין כאילו רצון לעשות עבירות. לא, זה לא נכון. לא אמרו אין לי חפץ לעשות עבירות. אמרו, יש ימים אשר יגיעו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. יהיו ימים שתגיד אני לא רוצה אותם. למה אני לא רוצה אותם? זה ימות המשיח, שאין בהם טוב ורע. זה לא פסוק, אבל דרשן, דרש אותו שאין זכות וחובה. נכון, אז אותו דרשן, למה הוא משיך לרצות את ביאת המשיח? מה? אז אותו דרשן, למה הוא משיך לחכות למשיח? אז למה אותו דרשן חיכה לביאת המשיח עדיין? כי אין רצון לעבירות. אבל גם אין רצון למצוות. טוב, בכל מקרה, אני אגיד את זה, אחר כך תקשיב, תראה, בפשיטות. התשובה הקלאסית תגיד, נכון שאין בהם חפץ, אבל עדיין יהיה יותר טוב נראה, כי לא יהיה שיעבוד מלכויות, כי ככה, כי ככה, כי ככה. ואז השאלה כזאת אומרת, אז אם בסוף עדיין יהיה תחושה טוב, זאת אומרת שגם יהיה תחושת רע, אז עדיין למה לחכות לזה? בכל מקרה, אתה למה הוא לחכות לזה? אם בסוף לא יהיה טוב ורע, אז למה לחכות לזה? אין טוב ורע. מה זה ייתן לך?